ראו איך נתן צועד, בלי לדעת לאן. יש צורך לדעת? ראו את קצב צעדיו, קצב המת. יש קצב אחר? אם תטרחו ותשאלו את נתן, הוא ודאי ישיב כי אין קצב אחר. כל הצעדים מובילים לאותו היעד, כמו נחלי השפכים לים. נתן נולד בשילי המאה ה-20, והנה עכשיו הפך לגבר ממוצע במאה ה-21. וכמו רבים אחרים לפניו הוא סובל מאי ודאות קיומית, ובעיקר הוא מדוכדך למדי. אך להיחלץ מדכדוך, אפילו במרץ מאולץ, הוא בוודאי דבר קל. זה בסדר. בסדר. אני מרגיש טוב. מרגיש מצוין. אני מרגיש מצוין. שלום. שלום לך נתן, מה שלומך? אני מרגיש מצוין, מצוין. אלו הן חדשות חולפות נפלאות. להתראות. להתראות. אבל למרות הכל, די שנתן יעשה טעות אחת שאין למונעה, והכל, הקל והקשה, ייעצר ושוב ייאלץ לסגת במעגל לאחור. מצוין. מצוין. לכן, אין לנתן ברירה טובה יותר מלהשלים עם הכל. להתנהג כגוש כבד. וגם אם ירגיש כאילו מפריחים אותו בהבל פה, בא להתפתה נתן לשום צעד מיותר. טוב יעשה אם יביט על זולתו במבט של בעל חיים, ויותר לא ירגיש חרטה. בקיצור, ידכא במו ידיו את מה שנשאר מחיי הרפאים. כלומר, יגדיל את שלוות הקבר האחרונה, ולא יותיר דבר מלבדה. תנועה אופיינית למצב כזה היא העברת הזרת על גבות העיניים. Well, it's a bittersweet symphony that's life, trying to make ends meet. You're a slave to money, then you die. I'll take you down the only road I've ever been down. You know
takes you to the places where all the veins meet, yeah.